שלום לכם, אני יוסי אהרון, והיום אזכור את מצלמת האבטחה E-Outdoor. מצלמות אבטחה נהפכו במשך השנים לדבר חיוני והכרחי בעת צרה, כאשר נדרש תיעוד של ביצוע עבירה, כגון חלילה אירוע פריצה לבית, גניבה או פגיעה ברכוש. מצלמת אבטחה תוכל לתעד את האירוע, להתריע לכם בזמן אמת על כך, ולהרתיע גנבים פוטנציאליים. מצלמת האבטחה E-Outdoor היא אחת ממצלמות האבטחה הפופולריות והטובות ביותר הקיימות כיום בשוק. יתרון נוסף הוא מחירה האטרקטיבי יחסית למצלמות מותג אחרות המציעות את אותן התכונות. אז בואו נעשה אנבוקסינג למצלמה ונראה מה היא כוללת. המצלמה מצלמת באיכות גבוהה של 1080p עם עדשת זווית רחבה של 110 מעלות, שזאת אומרת שתקבלו בצילום הוידאו שלה תמונה ברורה ואיכותית, בנוסף למצב לילה המאפשר צילום בחשיכה מלאה עד למרחק של כ-15 מטרים באמצעות 12 נורות LED מובנות. דרך האפליקציה ישנו גם זום דיגיטלי של עד פי 4. המצלמה כוללת Lens Distortion Correction, LDC, לתיקון העיוות של הזווית הרחבה. החיסרון שלה שהיא מצלמת ב-20 פרמים לשנייה בלבד, שזה נתון מאכזב קצת, בעוד מצלמות אחרות מצלמות ב-30 או 60 פרמים לשנייה לתנועת וידאו חלקה יותר. קיימת במצלמה גם מעין מערכת גריזה דו-כיוונית המאפשרת לחרוז ברמקול הטמון במצלמה, וגם לשמוע מה מתרחש בסביבת הצילום בעזרת מיקרופון המובנה בתוך המצלמה, הכולל סינון של רעשי רקע ורוח. בקופסה שבצד נוכל למצוא 10 דיבלים, 10 ברגים, קליפסים לכבל של המצלמה, וגם מברג מגנטי לפתיחת המכסה הקטן שמכיל את לחצן האיפוס ואת הכרטיס זיכרון. אלו הברגים האלו הם ברגים רזרביים, במקרה שאתם מאבדים את אחד הברגים של המכסה. עכשיו בואו נוציא את המצלמה. המצלמה פועלת על חיבור USB עם מתאם שמגיע יחד איתה. אורך הכבל המחובר למצלמה הוא 3 מטר. גוף המצלמה מעוצב בעיצוב מודרני, עגלגל ומינימליסטי. הצבע הלבן הופך אותה לפריט המשתלב יפה על הקיר. איכות הייצור היא מאוד גבוהה ומרגישה כמצלמה יוקרתית. משקל המצלמה כולל המתקן והכבל הוא כ-250 גרם, והיא מוגנת מים ועומדת בתקן של IP65, המגן מפני גשם ישיר והתזה. בתוך הקופסה נוכל למצוא את המצלמה, מתקן עם ציר עיגולי מסתובב, מברג מגנטי לפתיחת ברגי המצלמה עבור הכרטיס זיכרון ולחצן האיפוס, מתאם USB לחשמל, 10 ברגים ו10 דיבלים, 8 תפסני קליפסים לכבל של המצלמה, תבנית לקידוח חורי הבסיס של המצלמה, מדריך ומדבקות הרתעה. זהו המתקן של המצלמה, הכולל ציר עיגול מסתובב, ניתן לכוונון. לחברת E יש אפליקציות למכשירי אנדרואיד ואייפון. בנוסף, ישנה גם תוכנה ייעודית לצפייה במצלמה דרך המחשב, בעד 9 מצלמות בו זמנית, שזה דבר נהדר.
דרך האפליקציה של המצלמה תקבלו התראה בכל פעם שהמצלמה מזהה תנועה, יחד עם אפשרות להפעלת אזעקה. ניתן לצפות ולבצע הקלטת וידאו דרך האפליקציה ישירות למכשיר הסמארטפון שלכם, וזאת בנוסף להקלטה על כרטיס זיכרון מסוג מיקרו SD הנמצא במצלמה. ישנה אפשרות גם להקלטה בענן דרך השירות שהם מציעים במחיר של $9.99 לחודש. עכשיו אנחנו נוציא את המברג המגנטי מתוך הקופסה כדי לפתוח את המכסה במצלמה ולהכניס את כרטיס הזיכרון מסוג מיקרו SD כדי שהמצלמה תוכל להקליט עליו. ישנה אפשרות להקליט בענן בתוספת תשלום. אנחנו נסיר את המגן של המצלמה, ועכשיו נפתח באמצעות המברג את המכסה כדי להכניס את כרטיס הזיכרון. במקרה ואיבדתם בורג, ישנם שתי ברגים רזרביים בקופסה, למרות שזהו מברג מגנטי, כך שהבורג נתפס ולא נופל. זה דבר טוב. פתחנו את הבורג הראשון, נשים אותו בזהירות על השולחן, ונעבור לבורג השני. נפתח אותו גם. אלו ברגים מאוד קטנים. המכסה עצמו הוא אטום למים, כפי שתוכלו לראות יש לו רצועת גומי המגנה מפני כניסת מים לתוך המצלמה. אז עכשיו נפתח את כרטיס הזיכרון. אני רכשתי כרטיס זיכרון בנפח של 64 ג'יגה. בפרטים של המצלמה במפרט רשום שהמצלמה יכולה להכיל עד 32 ג'יגה זיכרון. אבל המצלמה עובדת גם עם 64 ג'יגה זיכרון בלי בעיה. כרטיס בנפח של 64 ג'יגה יאפשר הקלטה רציפה של כ-120 שעות, שהם כ5 ימים. אנחנו נוציא את כרטיס הזיכרון מהאריזה. נפתח את הניילון. ונוציא את הכרטיס. עכשיו ניקח את הכרטיס ונכניס אותו בתוך המצלמה. בצורה הזאת. נדחוף עד שנשמע קליק. באופן הזה. עכשיו נעבור להתקין את האפליקציה EOM. נחפש YI-OM בחנות האפליקציות של גוגל. אני משתמש במכשיר אנדרואיד. מתבצעת הורדה של האפליקציה.
עכשיו זה מתקין. יופי, ההתקנה בוצעה בהצלחה. אנחנו נפתח את האפליקציה. נגדיר ישראל במיקום. אזור ישראל. לא נלחץ. נכניס שם משתמש וסיסמה. אם אין לכם חשבון, אנחנו נבצע הרשמה. עכשיו, נוסיף את המצלמה על ידי לחיצה על לחצן הפלוס. נבחר במצלמה E-Outdoor קאמרה 1080p. נלחץ על זה. ועכשיו יופיע ההודעה Waiting to connect. נלחץ על אישור. ברגע שאתם שומעים במצלמה Waiting to connect, נלחץ על הכפתור. ועכשיו נבחר ברשת הווי-פיי שלנו. נכניס את הסיסמה של הרשת. לאחר שהכנסנו את הפרטים, נאשר. נתחבר לרשת האינטרנט. ועכשיו צריך לקחת את המצלמה מול המכשיר עד שהמצלמה תקלוט את הקוד. ברגע שהמצלמה הצליחה לקלוט את הקוד, אנחנו נאשר. והמצלמה מתחילה בתהליך סינכרון. יפה, הסינכרון בוצע. עכשיו אנחנו נבחר את השם של המצלמה. ניתן למצלמה שם. מומלץ לתת שם באנגלית. לדוגמה, E-Outdoor. נלחץ על Finish. ונלחץ על Finish לסיום תהליך ההתקנה. עכשיו הם מציעים לנו מנוי לחודש בחינם. נאשר. אבל שימו לב, אין צורך להכניס את הכרטיס אשראי. רק אם אתם מעוניינים במינוי לשירותי הענן שהם מציעים. שירותי הענן שלהם מאפשרים הקלטה של המצלמה בצורה רציפה, והעלאה של התוכן אל השרתים של החברה לצפייה דרך מחשבים או כל מכשיר שברשותכם, מכל מקום בעולם עם גישה לאינטרנט. אנחנו לא רוצים את זה בשלב הזה, כיוון שאנחנו מקליטים לכרטיס הזיכרון. נדלג על זה. אני רואה שבכל זאת הם מבקשים אשראי, אבל אנחנו נצא מזה. אין צורך בזה. נצא דרך החץ. הם קצת מקשים, אבל חזרנו למסך הבית. עכשיו, המצלמה מחוברת. ניכנס אליה, ואנחנו יכולים לראות שהמצלמה עובדת. זאת הייתה סקירת הוידאו שלי על המצלמה. לסקירה המקיפה שלי בבלוג, ייכנסו דרך הקישור שנמצא בתיאור של הוידאו הזה. גם תוכלו למצוא שם קישורים להזמנת המצלמה ואת כרטיס הזיכרון. אל תשכחו לעשות סאבסקרייב לערוץ היוטיוב שלי, ונתראה בסרטונים הבאים.